ברוכים הלומדים, הודעה, מחר בבוקר, תפילה, ראש חודש בכותל, מצווה גדולה להיות, כמובן, בלי גרימת, ביטול תורה וכו'. היו לו, לרבי עקיבא, 24,000 תלמידים, וכולם מתו, בין פסח לעצרת, כי לא נהגו כבוד זה לזה. ככה כתוב בגמרא יבמות סמך בית עמוד בית, או בסוגיה המקבילה במדרש רבה בראשית רבה סמך א' ג', שהייתה עיניהם שערה אלו ואלו. יש לשאול שלוש שאלות. א', עונש כל כך חמור, ודאי שצריך לכבד, איזו שאלה, אבל על זה מתו כל תלמידי רבי עקיבא? וחז"ל אומרים, עד והיה עולם שמם, כלומר נגמרו כל תלמידי החכמים של עם ישראל, כי רבי עקיבא הוא היה גדול לדור. קושיה ב', למה בין פסח לעצרת? קושיה ג', למה אנחנו מתאבלים על זה עד היום? נכון, זה אסון גדול, אבל היו לנו הרבה אסונות גדולים ולא קבענו עליהם אבלות. ועוד כתוב בגמרא, כולם מתו מיתה רעה. מהי השכרה? חנק. למה מיתה כל כך רעה? או מה זה חשוב? רבי עקיבא, שהיה גדול הדור, סנהדרין פ"ו עמוד א', אמר רבי יוחנן, סתם מתניתין רבי מאיר, סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם ספרה רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, וכולו אליבא דרבי עקיבא. כולם הם תלמידי רבי עקיבא. גם אחר כך הוא לימד 5 תלמידים חדשים במקום 24,000, ומזה נבנתה כל התורה בישראל. כלומר, שבאמת אנחנו מבינים מה שכתוב בגמרא, שמתו 24,000, היה העולם שומם. אם כן, נבוא לשאלה הראשית. למה זה חטא כל כך חמור שלא נהגו כבוד? אפילו לא כתוב שהעליבו. חיסרון, לא כיבדו. תשובה, אה,
המידות הטובות הם הבסיס לתורה. דרך ארץ קדמה לתורה, יש כמה מובנים למילה דרך ארץ, נימוז, חתונה, עבודה, פה זה במובן של מידות טובות. הם הבסיס לתורה. על פי זה מתורצת הקושיה הידועה, למה המידות הטובות לא מוזכרות בתורה. יש ראשונים אומרים, גאווה מוזכרת, ככה סמג אומר, ורם לבבך ושכחת. אבל יש עוד הרבה מידות. הרמב״ם אומר, הכל נכלל בהלכת בדרכיו, בהלכות דעות. טוב. אבל למה לא בפירוש מידות? אומר רבי חיים ויטל בספר שערי קדושה, הנה בנפש הזה של האדם, בנפש הזה תלויות המידות הטובות והרעות, בין כיסא ויסוד ושורש אל הנפש העליונה השכלית, אשר בה תלויים תרי"ג מצוות התורה. הנפש השכלית, תרי"ג מצוות. אם אין לו הנפש השכלית האנושית, נופלות תרי"ג מצוות. ואם אין לו הנפש היסודית של מידות טובות, נופלת הנפש השכלית. ולפיכך אין המידות בכלל התרי"ג מצוות, ואומנם הן הכנות עיקריות אל תרי"ג המצוות בקיומם וביטולם. הם לא תרי"ג מצוות, הם הבסיס לתרי"ג מצוות. בלעדם כל התורה נופלת. דומה שיטת הרמב״ם, שתרצו, למה הוא לא מונה ארץ ישראל מצוות יישוב הארץ, כי זה בסיס הכל. שיטת הרמב״ן שלא מונה מצוות האמונה, כי בסיס הכל. גם ידעות הטובות הם בסיס הכל. לכן התורה לא ניתנה מיד, אלא אחרי 2,248 שנה של לימוד מידות טובות מיסודם של האבות. רמב״ם, פירוש המשניות, חולין זין זין, מצוות לומדים ממשה רבינו, לא מאברהם, יצחק ויעקב. ואנחנו מוסיפים, אבל מידות לומדים מאברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה ועוד. בלי מידות טובות כל התורה נופלת. אז כל ה-24,000 אלה לא די שאין להם מידות רעות, צריך שאין להם מידות טובות. אין להם מידות טובות, זה לא שווה. רבי עקיבא רצה שילמדו בישיבה והתפזרו בכל מלוא רוחב הארץ, אחד בתל אביב, אחד בחיפה, אחד בזה, אחד בזה, וילמדו תורה בעולם. אבל אם אין להם מידות רעות, אם אין להם מידות טובות, זה לא יצליח, חבל. זה לא רק זה לא יועיל, זה חילול השם. אנשים יגידו, זה תלמידי חכמים שלא נוהגים כבוד. כמו שכתוב הגמרא, יומא בסוף,
פי, היי. היחידם יחידו לשם. אחד הוא לומד תורה, אבל אין דיבורו בנחת, אין מסע ומתנו באמונה, אולי השאר בעסקים. מה הבריאות אומרות? אוי לא עולה למי שלמד תורה, או לא לאביו שלמדו תורה, או לא לרבו שלמדו תורה. ראו זה שלמד תורה כמה דרכיו מכוערים ומעשיו מקולקלים, וימצא השם שמיים מתחלל. אבל אם דיבורו בנחת ומסע באמונה, או אשרים שלמד תורה, אשרי אביו, אשרי אביו, אשרי רבו, ונמצא שם שמיים מתקדש, שנאמר, ישראל אשר בך יתפאר. אז מה זה יועיל לנו? עדיף, אמר ריבונו של עולם, שימותו. אז מה יהיה? יהיה שומם. לא, אלמן ישראל. היו לו חמישה תלמידים, רבי מאיר, רבי יוסי, רבי שמעון וזה, והם בנו את כל התורה בעם ישראל. אבן שלמה, הגרה. אבן שלמה, פרק א', פסקה א', כל עבודת השם יתברך, כל עבודת השם תלוי בתיקון המידות, שהם כמו לבוש למצוות וכללי התורה, וכל החטאים מושרשים במידות. שם בליקוטי הגרא מביא שערי קדושה, שערי חיים ויטל וכו'. בית, שם פרק א' בית, עיקר חיות האדם הוא להתחזק תמיד בשבירת המידות. ככה יש הם מסבירים. למה יש לשבור את המידות? צריך לזכר את המידות, הוא גם יודע הגרא. אבל הדרך, בהתחלה צריך לשבור את המידות הרעות, שכתוב, אדם כי ימות באוהל, אדם ימית את עצמו באוהלה של תורה. למה להמית? אז יש הם מסבירים בשבירת המידות. כי המידות זה הוא, אז הוא שובר אותם. רבינו יונה על אבות, מה שאמרנו בהתחלה. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה אין דרך עץ, אם אין דרך עץ אין תורה. רבינו יונה רצה לומר שצריך תחילה לתקן את עצמו במידות, ובזה תשכון התורה עליו, שאינה שוכנת בגוף, שאינו בעל מידות טובות. איך זה קרה שלא היו להם מידות טובות? זה לא הנושא שלנו. ברור שמדובר במידות טובות דקות. זה גדר חטאות ראשונים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. הרי אמרנו, צריך ללמוד מידות טובות מאבות. אבל המידות הטובות של האבות, זה לא היה סתם ככה, איכשהו. באמת, דק אל דק עדי נבדק. הנה, חמש דוגמאות. רבקה השקטה את האנשים. טוב, זה אנחנו מבינים, אומר בית הלוי. אבל למה את הגמלים? מי ביקש ממנה להשקות את הגמלים? אנשים בסדר. אומר בית הלוי חידוש כזה. היא משקה אותם, נשארים מים בקד. מה היא תעשה עם המים? היא תשתה. אולי יש להם מחלה מדבקת. איך אומרים? אל תשתה מפה לפה. היא תשפוך על הרצפה עלבון טוטלי. אז מה היא תעשה עם המים? לכן היא שקטה את הגמלים והביאה עוד לגמלים. אומר רבי תלוי, אתה רואה פה את הרגישות של רבקה אימנו. אחרי תן הסבר למה השקטה את הגמלים. אנשים עייפים, טוב עכשיו שיש רחל שמסרה את הסימנים ללאה,
היא באמת חייבת למסור את הסימנים ללאה. אבל יעקב אינו רוצה להתרתן איתה. מה היא אשמה? והיא רוצה להתרתן איתו. והוא עבד בשבילה 7 שנים. היא חייבת למסור את הסימנים ללאה. לא, היא לא חייבת כלום. אבל צריך לעשות חסד. הסברנו הרבה פעמים חסד. הגדר של חסד זה לפי הצורך, לפי היכולת. פה זה מעבר ליכולת. אבל היא מסרה את הסימנים. זה לא סתם מידות טובות של אנשים רגילים. ויוסף, רש"י מביא מדרש. הוציא את כל האנשים והתוודע אל אחיו. כדי לא לבייש אותם. כי כשהוא יגיד, אני יוסף, הם יתביישו. הוא לא רצה. אז הוא הוציא את כולם. אבל יכלו להרוג אותו. זה ברש"י הראשון. ויגש יהודה. אם אתה ממשיך לבלבל במוח, אני הורג אותך. הסתכן. הסתכן. הוא לא יבייש אותם. וכידוע יוסף, לא גילה ליעקב אבינו על מכירתו. גם לא גילה לבניו, אחד היו מספרים. גם לא גילה לאוסנת, אשתו. שהוא היה עבד בבית פוטיפר, זה כל מצרים ידעו. אבל איך הוא הגיע לשם? לא ידעו. במיוחד שהוא עבר 4 תחנות. כן, פסים. פוטיפר, זה, אלה, אלה, אלה. טשטש עקבות. הוא לא הודיע. כי הוא חס על כבודם. ולכן, אומר המדרש, הוא נזהר לא להיות אף פעם ביחידות עם יעקב אבינו. 17 שנה לא היה ביחידות איתו. עד שהוא מת. ולא למד איתו. אפרים היה הולך ולומד אצלו. והוא לא למד. איזה קורבן זה. לוותר יחידות עם אביו. וללמוד אצלו תורה. כדי שהוא לא ישאל. אפשר לדעת איך הגעת לפה. כי אם הוא לא ביחידות, הוא מבין, יש אולי איזה סוד, אסור שיש לו. ותמר, שאמרה, האיש, הפתילים, וכולו, לא, אני חיה, לא, אני הרע. היא הייתה חייבת? לא. היא הייתה יכולה לומר. והיא מוצאת. הדליקו את האש, לשרוף אותה. בת כהן כי תחל לזנות, באש תשרף. והיא סתמה את הפה. בסוף יהודה היה צדיק גדול, הודה. ואם עוד היום הודה, הייתה נשרפת. זה חייבים? היא הייתה חייבת מן הדין? לא. כשאנחנו מדברים על המידות הטובות של האבות, עברנו לבנים, יוסף. עברנו לקלות, תמר, כל זה אבות, כל זה אבות. זה מידות טובות, בחומרה של חומרה בריבוע. וזה מה שקודם לתורה, ומשה רבינו. השם אמר לו, לך תציל את עם ישראל ממצרים. אמר, אני לא הולך. למה? אני לא הולך, לא הולך, לא הולך. מתווכח 7 ימים, אבל כלל ישראל בסכנה, אני לא הולך. בסוף הוא אומר לו, ריבונו שלם, אהרון בא לקראתך ושמח בליבו, אז אני הולך. כלומר הוא פחד שאהרון ייפגע. למה הוא המנהיג ולא אהרון? והוא במדיין 60 שנה, לא יודע כמה, ואהרון הנהיג את עם ישראל, והוא המבוגר. כמובן יבוא אהרון, יחייך, אבל אולי בליבו יכאב לו.
אמר השם, הוא לא, הוא שמח. אז אני מסכים. אבל זה להציל את כלל ישראל, כן, כן. משה רבינו יודע מה זה כלל ישראל. כלומר, המידות הטובות של האבות, רבקה, רחל, יוסף, תמר, משה, יצחק אבינו, אז זה לא כל כך ביצרות, אבימלך. הוא בא, לא התווכח שום דבר. ידוע, הקדמת הנציב, מחומש המקדבה. למה נקראו ישרים? מידות טובות. הוא מדבר על אברהם, יצחק, יעקב. אנחנו מוסיפים דברים שהוא לא הזכיר שם. לכן, המידות הטובות הן קודמות לתורה. ולכן, מתו בין פסח לעצרת. כי פסח לעצרת זה הכנה לתורה. איזה הכנה? מידות טובות. ויחן ישראל, שם ישראל, כנגד ההר, רש"י, כאיש אחד בלב אחד. חברים, ידידים, אוהבים, אפשר לקבל את התורה. אחרת, זה לא אמיתי. אדם, חכם, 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 בתורה, ואין לו מידות טובות, זה נקרא בלעם. יודע דעת עליון, אבל אין לו מידות טובות. תלמידיו של בלעם, עין רעה, נפש פלה, אין נפש רחבה. אברהם אבינו מידות טובות. משה רבינו, מידות טובות. משה רבינו זה תורה, בנויה על המידות הטובות של אברהם אבינו. כלומר, משה רבינו הוא אברהם אבינו פלוס תורה. הוא לא תורה. אברהם אבינו פלוס תורה. משה רבינו מינוס אברהם אבינו, מתמטיקה, שווה בלעם. בלעם, כי לא קם כמשה, נביא בישראל. חז"ל לא קם כמשה בישראל, ואומות העולם קם. ומי זה? בלעם. בלעם הוא כמו משה רבינו? כן. נטול אברהם. לא כתוב שבלעם הוא כמו משה רבינו עם אברהם בפנים. זה משה רבינו בלי אברהם. כי בלעם הוא ההפך של אברהם. תלמידי אברהם אבינו ככה, מידות טובות, תלמידי בלעם, מידות רעות. אם אתה מרוקן משה רבינו מאברהם אבינו, זה בלעם. ודאי לא אמרנו שתלמידי רבי עקיבא בלעם. אבל לא מידות טובות שמחכים למי שהוא תלמיד האבות. כמו שהבינו, דוגמאות. כל ספר בראשית זה ללמוד מידות טובות, מהאבות, באימהות, וכן הלאה. אז מה זה יעזור שהם יהיו? הם לא יוכלו ללמד את עם ישראל? אולי הם ירחיקו את עם ישראל? במיוחד שהבית השני נחרב בשנאת חינם. אז עכשיו אתה צריך הפך משנאת חינם. אתה צריך תלמידי חכמים מחמירים, מחמירים במידות טובות ובאהבת ישראל. אחרת מה הם יועילו? שום דבר. רבי עקיבא, הוא היה מארץ. ובת כלבה סבוע רצתה להתחתן איתה. למה? ראתה שהוא צנוע ומעולה, כלומר במידות טובות.
אם הוא צנוע הוא מעולה. איך הוא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם ונשכנו כחמור. אומר חז"ל, למה כחמור ולא ככלב? כי כלב לא שובר עצמות וחמור שובר עצמות. כתובות סמרבית עמוד ב', קושיית התוספות ותרצים התוספות, זה בגלל טעות שלו, של רוק הניתז. כי תלמידי חכמים לא היו מדברים קרוב לעמי הארץ, חשש רוק הניתז שיתמה, אבל הם לא אמרו, אז עמי הארץ חשבו שהם מתנסים עליהם. אומרו התוספות, אומר, זה יבנה, וגם הארץ. אבל גם יבנה הזאת, מה שהוציא אותו מן הכלים, אין להם מידות טובות. הם לא מדברים עם עמי הארץ. אז גם זה מידה טובה. מכירים את הסיפור, שבת קכ"ז עמוד ב', ללמוד לימוד קו זכות, על התלמיד. ששלוש שנים עבד אצל רבו, אמר, זהו, זה חגים, תשלם לי, אני הולך הביתה, אין לי כסף. אז תן לי פירות, אין לי פירות. אז תן לי בעלי חיים, אין לי בעלי חיים. אז תן לי קרקעות, אין לי קרקעות. תן לי בגדים, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לו כלום. עשיר מופלג, אין לו כלום. לא אמר מילה. חזר הביתה. אחר כך בא רבו עם שלושה חמורים עמוסים כל טוב. כשאמרתי לך אין לי כסף, מה חשבת? תפוס בעסקה, פירות לא הפרישו תרומות ומעשרות, בהמות לא הפרישו מעשר בהמה, קרקעות משועבדים בעסקה, וזה כל דבר לימד זכות. אמר, כך היה, הבן שלי אורקנוס הוא מקולקל, לא רציתי שירש אותי, לכן נדרתי את הכל למקדש, כל רכושי. אחר כך הלכתי החכמים שבדרום והתירו לי את הנדר, הנה כל זה. אז כמובן מקשים קושיה, למה הוא לא אמר לו את זה, מתרצים. הוא היה גם המעביד שלו וגם רבו, הוא רצה ללמד אותו. וזה התלמיד, זה לא כתוב בגמרא, זה כתוב בגאונים. התלמיד זה היה רבי עקיבא, ורבו זה היה רבי אליעזר בן הורקנוס, שגם בנו קראו לו הורקנוס. אז אתה רואה איך רבי עקיבא לא אמר מילה אלא לימד זכות, המידות הטובות של רבי עקיבא. אבל נשאר איזה פגם. לפי רבי מנחם עזריה מפנו בספר הסמם, 10 מאמרות, הם 24,000 אנשים שמתו עם בנות מדיין וחזרו בהולדה שנייה ותוקנו אצל רבי עקיבא, אבל נשאר קצת שריד וזה. אבל אצל תלמידי חכמים גם זה חיסרון. וזאת הסיבה שמתו, אבל זה לא כחטא כל כך חמור, נכון? אבל שני דברים, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, ב', הם יהיו החכמים של הדור, אז זה לא יצא טוב, אז צריך שילכו. ושאלנו, על מה אנחנו מתאבלים? היו הרבה צרות. אבל זה הצרת הצרות, זה שרידים של שנאת חינם, זה אותו דבר. למה דווקא תלמידי רבי עקיבא? הסברנו. למה מתו אזכרה? אזכרה זה חנק. אגב, יש אומרים שתלמידי רבי עקיבא מתו במרד בר כוכבא, אבל אין לזה מקור ברור. חוץ מאיגרת רב, שכחתי, גאון, שהזכרה זה ביטוי
של להסתיר את האמת, איגרת רב שרירא גאון, והוא כותב שמדה. שמדה זה הרומאים. הרומאים הרגו אותה. יש אומרים היסטוריונים, איך הרגו אותם? הרי הם היו מתחבאים במערות. לך תחפש אותם במערות. ייכנסו רומאים, יהרגו אותם. 300 מערות. מה עשו הרומאים? כתוב בספרי היסטוריה. הדליקו מדורות, ואת האשן הכניסו פנימה. אז הם נחנקו מהאשן. זה אזכר. אולי. השערות, אולי. לא. רבינו הרב סיודה, בשיחות הרב סיודה, מועדים, חלק ב' ל"ג בעומר. אומר לפי גרץ, היסטוריון, אפיקורוס. תלמידי רבי עקיבא היו חיילים לאומיים, חילוניים, זה הכל. לא נכון. התלמידים, לפי רבי יצחק אייסיק הלוי, היסטוריון גדול, תלמיד חכם גדול, חרדי, הם רק למדו תורה, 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 תורה. לא נכון. הם גם היו לחמים. הוא הפך אותם לגדוד, הוא הפך אותם לישיבה חרדית. הם גם, רב צבי אומר, הם גם היו וגם היו. לא. גם היו לא. איך אתה יכול לומר, איך הרב יצחק אייסיק הלוי יכול לומר שהם לא היו לוחמים? הרי רבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא. אז הוא היה מלחמתי. אז גם התלמידים היו מלחמתיים. אבל זה לא משנה אם הם מתו מהשכרה שזה חנק. המהר"ל מביא גם בנתיבות עולם, גם לא זוכר איפה. גמרא, השכרה באה על ביטול תורה. אבל הם למדו תורה. זה ביטול תורה. לא משנה. אנחנו לא מדברים פה בסיבה. באופן המעשי, אתם זוכרים גם רבי יונתן, יונתן בן טורטה, שאמר, כי רבי עקיבא אמר, דנדל מלכה משיחה, הוא אומר, יעלו עשבים בלחייך ובן דוד לא בא. מה זה עשבים? איזה עשבים? מה עשבים? כוונת תמות תירקב, יעלו עשבים. מה הוא רוצה? אלא בר כוכבא, קראו לו בר כוסבא, או בר כוסבא. וכסב זה עשב בשפות השמיות. אז ככה יש אומרים, יעלו עשבים ולכם. חליות. זה לא משנה. יש בספר אורות, אורות התחייה, לא, ישראל ותחייתו, פרק ב', הסברה מוסרית, הסברה סיבתית. הסברה סיבתית, מציאותית, מדעית. איך מתו? טוב, מתו מעשן. מתו ככה, מתו במלחמה. אבל אנחנו מדברים פה הסברה רוחנית, אלוקית, פנימית, מוסרית. למה זה קרה? לא איך. למה? למה? בגלל זה יכול להיות שנפלו במלחמה, אבל לא. לא להגזים ולהפוך אותם רק לחיילים. ודאי שהיו חיילים. אבל כל 24,000 תלמידים, החיילים, נפלו בין פסח לעצרת. למה? למה? הרי לא כולם נפלו במלחמה. לכן, זה מעניין. אבל זה לא נוגע לענייננו. אלא ריבונו של עולם ראה שהם לא יעזרו. ספר ידוע, זה סידור לתריה ועוד. פסח, העומר, סורה, שבועות, חיצה. חיצה, מאכל אדם. סורה, מאכל בהמה. אתה מתעלה מבהמה לאדם.
מה, אנחנו בהמה? יש באדם צד בהמי. יש באדם צד אלוקי, אידיאלי, עליון עליון. יש באדם צד בהמי, חייתי. ספר התניא פרק א', הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. אדם צריך להתרומם אל הנפש האלוקית. בהמה אין לה מידות טובות. נו, הנה הכלב הזה הוא כלב חמוד. אנחנו יודעים שהכלב הוא חמוד, אבל זה אילוף. האילוף טוב. אומרים אנשי המדע שזה בעל החיים הראשון שאדם אילף. התחיל לאלף אותו לפני מיליון שנה בערך, אז בסוף יצא משהו. אחרי מיליון שנות מאמץ. אבל זה אילוף, זה לא שהכלב יש לו מידות טובות. הוא כזה. בעל חיים אין לו מידות טובות. אפשר להלב, להתנהג יפה אם לא יקבל מכות, ולהרגיל אותו. וזה עובר מדור לדור, מדור לדור. שהכלב הוא נאמן לאדם, בסדר. או לא. לכן, מפסח לעצרת זה תיקון מידות. וידוע בסידורים, חסד שבגבורה, גבורה שבחסד, זה שבע מידות. יש 10 מאמרות, 3 ראשונות, וזה עם מידות, 3 ראשונות, חוכמה בינה ודעת, או כתר חוכמה בינה, זה במחשבה, בשכל, בלימוד, בתורה. אבל זה מבוסס על 7 מידות, חסד, השם הגדולה והגבורה, בתפארת, בנצח, עוד כבר בשלון הארץ. זה תיקון מידות. אז בשביל זה יש אותו הזמן, חיית אדם ובהמה. אחד שאל את רבו, זה בדיחה, למה אומרים שלא עשה אני גוי? שלא עשה אני עבד? שלא עשה אני אישה? למה לא אומרים שלא עשה אני בהמה? אמר לו רבו, חשש ברכה לבטלה. כי אדם יש לו נפש בהמית. בספר כף החיים הוא כותב, כל זה האבלות. למה האבלות? במיוחד כולם מכירים דברי הרמב"ן, שימי העומר זה כמו חול המועד, זה חג, בין חג לחג, חג. כל ימי האבלות האלה שעושים קו החיים. זכר להתחזק משנאה וקנאה והתאווה והגאווה והכבוד ולקנות מידת האהבה והענווה והשלום. ולכן הוא בשם אריזל. ולכן כתב בשאר הכוונות, אור החיים סימן תפצדיו כף החיים. כתב בשאר הכוונות להזהיר מאוד בעניין אהבת החברים העוסקים בתורה ביחד. מפני שבאותו זמן מתו תלמידי רבי עקיבא, אומר כף החיים, ולסיבת היותן ממוחין דקטנות. ולכן היו מבחינת הדינים הקשים, והיו קנטרנים ושונאים זה את זה, כמו שהם רוזל, שהם נוהגים כבוד זה אל הזה, זמן קטנות, קטנות. מוחין דקטנות. כשיש מידות לא טובות, יש מוחין דקטנות. כשיש מוחין דקטנות, יש מידות קטנות. אם כן, הסברנו יפה שכל זה חוזר לעניין אחד, מידות טובות. אבל הוספנו, וגם מדרש שמואל, זה פירוש על פרקי אבות של רבי שמואל דיוזידה. לכן לומדים פרקי אבות בין פסח לעצרת. למה? מידות טובות. אבל יש להבין
בדיוק הייתי בכותל, יום חמישי, ניגש אליי חרדי. אומר, הרב קוק זה הכלל, רבי נחמן זה הפרט. אמרתי לו, קראת את הרב קוק? כן, אורות התשובה. אמרתי לו, זה מדבר על הפרט או על הכלל? על הפרט. אז מה אתה אומר? רק פרק י"ז נדבר על הכלל. מה שאומרים שהרב קוק, הפרט, ולא רק הכלל ולא הפרט, זה סיפורים על הרב קוק. אבל הרב קוק אמר כן משהו. הפרט מתוך הכלל. לא רק גם הכלל וגם הפרט. והם חברים. זה לא סותר. מה שנקרא הרמב״ם מילות ההיגיון, אחדות שכנית. אנחנו שכנים, חברים. יש אחדות מזגית, מתחתנים. דבר אחד. כלומר, אני גם כלל, גם פרט. אחדות שכנית. לא, לא, לא. הפרט מתוך הכלל זה אחדות מזגית. זה דבר אחד, הפרט והכלל. כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. כלל הוא פרט הוא כלל, פרט הוא כלל הוא פרט. פרט שצריך לכלל, כלל שצריך לפרט. כל היוצא מן הכלל. לא לעניין על זה אתה, אלא לעניין הכלל כולו יצא. מה פירוש הפרט מתוך הכלל? הפרט, אני צריך מידות טובות, ללמוד תורה, אבל מתוך מה אני עושה את זה? בגלל שיש לי נשמה שהיא ניצוץ של נשמת הכלל, מזה זה מתחיל. הפרט מתוך הכלל. גוי זה הפרט מתוך הפרט. גוי טוב, חסיד אומות העולם, עושה דברים טובים. יפה מאוד, יישר כוח. נזכיר אותו ביד ושם, באמת, חסיד אומות העולם. בתור פרט. לא מתוך הכלל. הגרמני הזה, חסיד אומות העולם. הוא לא ינק את זה מהעם הגרמני. והיפני הזה שהציל הרבה יהודים ברוסיה, שכחתי שמו, הוא לא ינק את זה מהיפנים. ולא יודע מי, הספרדי הזה מספרד שהציל יהודים, הוא לא למד את זה מהספרדים. זה פרט. אלא הוא באופן פרטי התרומם והציל יהודים. אבל אנחנו, זה לא מתחיל מן הפרט. זה מתחיל מן הכלל, זה מתחיל מסגולת האומה. ואתה ניצוץ של האומה, אז יש לך פירור של סגולת האומה. ואתה מוציא מן הכוח אל הפועל את הסגולה של האומה. זה הכוונה, הפרט מתוך הכלל. זה מה שמסביר הרב קוק, הפרט מתוך הכלל. אלא כל הדורות, הכלל. היה מפוזר, מפורד, מסכן. עכשיו הכלל קם לתחייה. זה מתנה של הכלל. אלא אתה צריך להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. גם אצל האדם יש דבר כזה, הפרט מתוך הכלל. כי הוא אדם בצלם אלוקים. זה נכון. אבל הצלם האלוקים שבאדם, הוא עדיין עובר הרבה קשיים ובעיות וכו'. ולכן, לפני התורה, שאתה תלמד, אתה תלמד, כולם ילמדו, כולם יקיימו מצוות, יש הכלל, כלל האומה. כלל האומה זה אברהם אבינו, ויצחק אבינו, ושרה אמנו. זה המידות הטובות שלהם. זה מה שגנוז בנשמות שלהם. ואתה צריך ללמוד תורה, לא בתור אתה אדם פרטי לומד, אלא מתוך חיבור עם נשמת האומה. אבל אם אתה לא לומד, חיבור נשמת האומה, כי אתה לא נוהג כבוד, ואתה מקנטר, אתה מסדר לך מסילה פרטית, זה לא התורה שדיברנו עליה. זה מזכיר דברי הרמ"א, רבי משה קורדוברו, בפירושו על סידור יום הכיפורים, שכתוב שם, מביא את המשנה
סוף יומה על מצוות בן אדם לשם, יום הכיפורים מכפר. מצוות בן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר. יש מחלוקת אחרונים. אין יום הכיפורים מכפר את המצוות בן אדם לחברו, או אין יום הכיפורים מכפר כלום. כלום. רב יוסף, יש לו תשובה, וחבדה, זאת אומרת, לא מכפר בן אדם לחברו, בן אדם שם מכפר. אבל יש אומרים לו מכפר כלום. כי יום הכיפורים, למה שיום הכיפורים יכפר? למה, למה? אתה חוטא, פושע. ויש אומרים שיום הכיפורים מכפר בלי תשובה. זה מחלוקת, תנאים, עם תשובה, בלי תשובה. היום אין בית מקדש, כולם מודים שצריך גם תשובה. אבל בלי תשובה, זה מכוח סגולת האומה. אבל אם אתה לא עושה תשובה על עבירות בין אדם לחברו, אתה ניתק מסגולת האומה, אתה לבד. אז אין יום הכיפורים מכפר. ככה הוא אומר רבי משה קורדוברו שם. אז אתה צריך להיות מחובר לכלל כדי שיום הכיפורים מכפר. גם האריזל לפני התפילה תגיד ואהבת לך כמוך. מה זה קשור לתפילה? זה תפילה שלי. לא, זה לא תפילה שלך. הכוח של התפילה שלך הוא יונק מכלל ישראל. אז אתה צריך לומר, ואהבת לך כמוך. אז אתה מתפלל מתוך כלל ישראל. יום הכיפורים מתוך כלל ישראל. לימוד תורה מתוך כלל ישראל. אם אין לך מידות טובות, אז אתה לא עם ישראל. שולחן ערוך, אבן העזר, פרק א', על תתחתני עם בחור שאין לו מידות טובות. אולי הוא לא יהודי. לא אולי הוא יעשה לך צרות אחרי החתונה. אולי הוא לא יהודי. כי בידוע כל מי שיש בו, כל מי מרחם על הבריות, בידוע שהוא מזרעו של אברהם אבינו, וכל מי שאינו מרחם על הבריות, בידוע שאינו מזרעו של אברהם אבינו, ישראל הרחמנים והישנים גומלי חסדים. אז הוא, אולי הוא פסול. פסול יחוס, אל תתחתני איתו, וגם אתה אל תתחתני איתה, אותו דבר. אז המידות הטובות הן סימן שאתה שייך לעם ישראל, והן סיבה להוציא את הסגולה הישראלית, ומתוך כך אתה ראוי ללמוד תורה וכולו. אבל אם זה חסר, אז הכל נופל, כמו תו מוות, חורבן בית שני, על הרשעים, מגיע להם, ועל הצדיקים. למה לצדיקים? הגמרא דנה בזה, אז יש עניין ארוך בשבת נ"ה בערב. הצדיקים האלה, הם לא הצליחו למנוע את החורבן. אתה יהיה חורבן, והצדיקים האלה שוב יהיו המנהיגים, אז שוב יהיה חורבן. אז צריך שילכו ושיבואו צדיקים אחרים. אז הצדיקים האלה, תלמידי רבי עקיבא, היו צדיקים, אבל היה חסר מהם. כמובן, אמרנו בדקות, הקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים, כחוט השערה, היה חסר מהם משהו. זוכרים, היה תלמיד של רבי עקיבא שהיה חולה. בא רבי עקיבא, אני לא זוכר, פתח את החלון, אוויר צח, הביא לו ביסקוויטים, לא זוכר. אמר התלמיד, החייתני. זאת אומרת, מה? בסדר, ביקור חולים, נו. כן, אבל... ומה עם התלמידים? למה הם לא עשו ביקור חולים? אנחנו יודעים למה. ביטול תורה. כן, אבל די, לא צריך לעשות ביקור חולים לשבת איתו 4 שעות. התלמידים לא עשו ביקור חולים. רבי עקיבא עשה ביקור חולים. טוב, הוא לומד, הוא עסוק, הסתדר לבד, בסדר, ידוע, ידוע. אבל זה, כמו שאמרנו, דברים
דקים. אבל אלה שאמורים להיות המנהיגים הרוחניים של הדור, גם בדקות צריך להיזהר. מי זה היה התלמיד החכם הזה שלא נכנס לשיעורים, שהוא מת צעיר כי הוא לא נכנס לשיעורים של רבי חנינה, לא, רבי אפס, לא זוכר, הוא לא נכנס לשיעורים, והרב, מה חייבים להיכנס לו כל השיעורים? אבל הרב נפגע מזה, הוא לא אמר כלום, אז הוא מת. כן, הרבה הרבה סיפורים אצל התנאים ואצל המוראים. זוכרים את הסיפור הרב הרבי שהיה חולה במסכת סנהדרין א', ומישהו אכל שום, אז הוא על סף עילפון, ולא יכול להמשיך את השיעור, ואמר מי שאכל שום יצא החוצה. בבקשה, גם רבי חייא יצא החוצה, כולם יצאו החוצה. זה לא היה רבי חייא. אבל הוא רצה להציל את זה שאכל שום. מה אתה עושה שאכל שום? אתה יודע שזה עושה לו, לא יודע מה, אלרגיה. אז הוא לקח על עצמו, רבי חייא, את האלבון הזה. אז יש הרבה סיפורים דקים מאוד, איך נזהרו בכבוד חבריהם, מאוד מאוד. כן? כן הוכיח את המידה, אבל זה לא... אז זה יותר מיוכיח, לימד אותם, חינך אותם, תיעוד, אבל לא, לא, זה לא מתמטיקה. אמרתי, נשאר שריד קטן, ודאי שהוא הוכיח. ודאי. הוכיח, חינך, הסביר, לימד, וכידוע, הלימוד הכי גדול, זה הוא. זה לא דיבורים. הלימוד הכי גדול, זה מה שהוא. בעצמו דיבורים. מה? המהר"ל אומר כי האדם הוא האדם המדבר, תורה דיבור, אז אתה לא יכול להשתמש בכוח הדיבור. איך זה שרבי עקיבא ראה את התלמידי החכמים שלו אותו דבר, הוא רצה לשלוח אותם כחמור, ובגלל שהוא ראה בהם לא... מדרה. כן. אז איך הוא לא לנצחות? אז הוא היה אמרת. לנצחות גם שהיה אמרת. בוודאי, אבל זה הוציא אותו מן הכלים. שאין להם מידות טובות, אז יחידו לשם. אבל כפי שזה היה טעות. אבל הוא לא ידע, כי הוא היה אמרת. אז אפשר שני תירוצים. א', הוא היה אמרת, זאת אומרת, אתה רוצה ממנו. אבל הקושיה היא שהיה צנוע ומעולה. אז גם כשהיה מארץ היה צנוע ומעולה. לכן התוספות מתרצים שזה טעות שהייתה לו. הטעות מנעה ממנו ללמד זכות. לימוד זכות זה לא לומר דברים שאין להם סבירות. זה לומר דברים סבירים. עיין רמב״ם, אבדן כל אדם כלב סורות, פירושו למשנה. כן. כי רבי עקיבא הוא המידות הטובות והוא הראש של עם ישראל, אז התלמידים שלו הם צריכים להיות ראשי עם ישראל והם צריכים להיות מידות טובות, והם לא היו. זו אותה שאלה כבר שאלו 6 פעמים. זו שאלה כל כך כבדה ששואלים אותה 6-7 פעמים, אבל זו אותה תשובה. לא נפלה בידו תקלה, אבל זה לא מתמטיקה. עוד מעט תשאל איך נפלה תקלה אברהם אבינו עם ישמעאל, ותקלה יצחק אבינו עם עשיו, ותקלה משה רבינו עם בניו ועם נכדו, ותקלה של דוד המלך עם אמנון ואבשלום, ותקלה אדם הראשון עם קין. רוצה תקלות? אדם יש לו בחירה חופשית, נו מה נעשה? ותקלה אלישע עם גחזי, רוצה עוד? תקלות, זה לא מתמטיקה. אבל אמרנו, זה היה בדקות. אם זה היה אדם אחר, זה שום דבר. אבל תלמידי חכמים, תלמידי רבי עקיבא, זה חייב להיות מחמירים בדת.
בדץ מידות טובות. כן. אי אפשר לומר שרבי עקיבא כן צדק בזה שתלמידי חכמים שהוא ראה, לא היה להם כל כך מידות מספיק ממשל? לא, לא. כי הם צריכים להיזהר. לא היה, היה להם מידות טובות. זה התוס לא טוב. אולי להודיע, אולי... בסדר. למה ארץ תסביר לו מה זה דרוק הניטה, אז הוא לא יודע מה אתה רוצה בחיים שלי. דרוק הניטה. אתה מתווגר עם התוספות. אבל התוספות לא אמרו שהם טעו, שהוא... הוא ראה, לא. התוספות אומרים, הוא היה צנוע ומעולה. איך צנוע ומעולה אומר דברים כאלה? בגלל שהוא ראה דבר כזה. כלומר, גם אחרי מה שהוא אמר, אומרים התוספות, הוא נשאר צנוע ומעולה. בסדר, אז הוא צנוע ומעולה. איך הצנוע אומר דברים כאלה? טוב, אז נזכה להיות צנועים ומעולים וללמוד תורה ומידות טובות. ברוך השם.